ואנחנו מתחילים את הדרך עם תמי צ'פניק. שלום לך תמי. ואנחנו מדברות על בית יעקוביאן. בית יעקוביאן של עלה אל-אסואני. הוא, כמו שאמרתי, הרומן הנמכר ביותר בעולם בשפה הערבית, ויש מאחוריו, תכף נדבר על התוכן, אבל יש מאחוריו ככה מהומה גדולה מכל הכיוונים. המהומה התחילה כשהוא יצא לאור, כי הוא ספר שמביע בפעם הראשונה אולי ביקורת נוקבת על המשטר עוד לפני נפילת מובארק, על השחיתות, על כל העניינים שהלכו שם, מדבר על מיניות, מדבר על הומוסקסואליזם, אנחנו נדבר על הכל. ועכשיו שערוריה חדשה, המחבר אסר במשך שנים ארוכות לתרגם אותו לעברית. הוצאה אמריקאית בשם טובי הצליחה להביא אותו לכאן לארץ, וזה מעורר מהומות, אפשר לומר, בעולם הערבי. אז בואו נתחיל רגע מאיתנו. הוא לא, שנים אל-אסואני לא הסכים שיתרגמו אותו לעברית, נכון? זה היה ממש טאבו. נכון. בעצם צריך להתייחס לסירוב של אסואני למכור את זכויות התרגום לעברית בהקשר הרחב יותר של החרם על קשרי תרבות עם ישראל במצרים, דבר שקיים שנים רבות. מי שמקיים קשרי תרבות כאלה, בין שבספרות, בקולנוע, מסתכן בסילוק מאיגודים מקצועיים, מסתכן בעצם בפרנסתו, והקו בנושא הזה הוא מאוד מאוד ברור במשך השנים. מכאן בעצם הסירוב, אבל שנים חלפו להן, דינמיקה משתנה, השלטון של מובארק כבר לא נמצא. בכל זאת יש גם ספרים אחרים שכבר תורגמו לעברית, והמציאות, ככה הכללים של הטיפה השתנו, וכמובן יש לנו כאן מתווך שלישי, גורם שלישי, שמסייע להביא את הספר הזה לאור בארץ. זו הצעה אמריקאית. זו הצעה טובה. ויצא הספר כאן, אנחנו נדבר על זה שבזמנו היה כאן עותק דבר ידעו עליו. מישהו תרגם את הספר מערבית לעברית. הסתובב פה ממש עותק שאנשים קראו ככה בתוך חדרי חדרים, כי הספר הזה הוא מאוד חשוב. שוב, זו תמונה מתואר כאן, בניין רב קומות במרכז קהיר, ברחוב שקיים, בניין שקיים. נכון. בעצם הבניין עצמו נמצא במרכז קהיר, ברחוב תלת חרב, בניין שהוא למעשה מיקרוקוסמוס של החברה המצרית בספר, אפסטרס ודאונסטרס, בקומות התחתונות מתגוררים העשירים, צמרת הממשל, אנשים שירשו את עונם גם מהתקופה שלפני הפיכת הקצינים ב-52. בקומות העליונות או על הגג גרים העניים בתנאים עלובים מאוד, וההתרחשות או העלילה היא הסיפורים של כולם הרוגים זה בזה בצורה פשוט יפהפייה. שמייצגת בעצם את החברה הערבית. מייצגת את כל הקשיים, את המצוקות, את החולאים, את הפגמים במשטר. העלילה מתרחשת בסוף שנות ה-90 של המאה ה-20, תקופת שלטון מובארק. הספר באמת חולל מהומה גדולה אז, וזכה להצלחה כבירה בעולם. תורגם למעלה מ-25 שפות. הסופר הפך לאייקון בינלאומי, וגם לידוען מקומי, גם כי הוא באמת הניח את הדברים על השולחן, באמת בלי כחל וסרק, וגם במערב נניח שמובארק נדמה בעיניו כשליט נערץ, מי שהסתובב ברחובות קהיר יכול לראות את השלטים הגדולים, אבל בפועל הוא היה שליט צנוע, ולכן אולי מכאן ההצלחה הגדולה, הצצה שמאפשר הסופר בשנים ההן אל חברה שהייתה סגורה מאוד, ביותר מהיום, אז בעצם הדברים לא נודעו בחוץ. אז יש כאן הצצה פנימה, די דומה אגב לספר אחר שראה לפני 3 שנים בנות ריאד, שחשף את חייהן או מצוקותיהן של נשים בחברה הסעודית הסגורה. אז יש כאן ככה מין קווי דמיון, זה אני חושבת לנושאים שהמערב מאוד אוהב לקרוא עליהם. כן, ולא מקבל הרבה הצצה עליהם. נכון. והסופר הוא באמת, הוא רופא שיניים במקצועו, הוא מפרסם בכל מיני מקומות, והוא מעין
את נדמה לי הגדרת אותו באחד הדברים שקראתי שכתבת, מעין פוליטיקאי מטעם עצמו, זאת אומרת, הוא נוטה להתערב בכל דבר, אבל עם אומץ רב, הוא מתראיין ולא מפחד לומר דברים זאת אומרת, כנראה משהו באישיותו יוצאת הדופן, מצליח לצאת שם כי אחרים לא עושים את זה. נכון, אני חושבת שאגב, החשיבות הגדולה של הרומן היא חורגת מעבר למה שהגדרנו קודם, ככתב אישום או כתב אשמה חברתי נוקב, כל מה שנכתב על הספר ומבשר אביב הערבי וכו'. אבל הוא חשף בפנינו כאן את הסופר שמעטים כאן בארץ מכירים אותו, אני חושבת או הכיר אותו לפני שהספר האור, או לפחות הציבור הרחב. כמו שאמרת, פוליטיקאי מטעם עצמו לא מזוהה מאף מפלגה, הוא תמיד פועל כנגד הפגמים של המשטר, יהא אשר יהא. כלומר, אם מדובר במשטר מובארק, ואחר כך תקופת האחים המוסלמים, ועכשיו תקופת סיסי, הוא פועל לטובת האזרח, לטובת חופש הביטוי. שוב, לא חושש, מתראיין, הוא ברגעים אלה ממש בכלל נמצא ביריד הספרים בלונדון, ונושא שם דברים, הוא זמן לשאת דברים בפני נציגים של התאחדות המו"לים הבינלאומית. הוא באמת אישיות יוצאת דופן. אם ככה נחשוף טיפה את הרקע המשפחתי שלו, אז אולי קצת אפשר להבין מאין חוט השדרה הזה. אביו היה עורך דין וסופר, שהגיע מאסואן, מכאן השם אסואני. משפחת אמו, הוא נצר למשפחה אריסטוקרטית, אמא שלו היא אחיינית של שר החינוך בתקופת המלך פרוק. כך שיש כאן איזו מזיגה של שני צדדים, שיצרו כאן אדם באמת שעומד על שלו. גם עכשיו, אחרי שהספר האור בעברית, בהודעות שהוא הוציא, הוא מאוד מדויק ולא חושש להביע את עמדתו. אז יש להעריך אותו על כך, למרות באמת שהוא מעין כוכב כזה, שגם מאוד אוהב תקשורת ופוליטיקה, אבל זה בסדר כשזה מגיע עם ערכים ועם איזשהו מסר חשוב. לסיום העניין הישראלי, הספר לפני כמה ימים הייתה שוב שערוריה, דובר צה"ל בערבית פרסם הודעה בטוויטר על יציאת הספר ל-127,000 עוקבים בעולם הערבי, והתחיל בלגן. זאת אומרת, הם טוענים שוב, ציינת את זה, שזו נורמליזציה עם ישראל, של לפרסם ספר כזה, זה פתח הנה הכל מותר, אפשר גם דברים שיש בהם ביקורת, אבל נדמה שזה מאומר הבא על עוד דבר בעצם, כי בסך הכל פורסם ספר, זאת אומרת, הוא לא עשה כאן איזה אקט, זאת אומרת, בסך הכל תרגמו ספר, זה לא שהוא הגיע לכאן, לחץ ידיים, והלוואי וזה היה קורה. כן, יותר מזה, לילה סואני ציין בהודעות שלו, בתגובות שלו, לאחר פרוץ השערוריה או הפרשה, שאולי כדאי שיתעסקו במצרים בנושאים היותר, או בבעיות יותר גדולות. יש משבר ביחסים עם איטליה על רקע הרצחו של סטודנט איטלקי במצרים, והשלטונות שם מואשמים ברציחתו ובהתעללות בגופתו. ולכן גם צריך לזכור מעבר לזה שלא ניתנה בחירה, נניח בידי המצרים, האם לעמוד בקשרי תרבות או לא. זו מדיניות שהיא קיימת שנים, והיא נכפתה במידה רבה. אז זה פחות או יותר המצב. אז תראי, תמי, אחרי כל ההקדמה הזאת, אנחנו צריכים לציין שמדובר כאן גם בספרות טובה. כי באמת מאוד מעניין לדבר על השערוריות האלה והעניין הפוליטי, אבל מדובר בספרות טובה, הספר כתוב היטב, הדמויות הן מרתקות, וזה גם ספר קשה לקריאה, כי באמת אנחנו מגלים כאן מצבם של אנשים. אני רוצה לומר, לא רק במצרים, זאת אומרת, יש כאן עניין של מצב זכויות אנשים, יש כאן סיפורים נוראים על אישה שמכריחים אותה לעבור הפלה, זאת אומרת, סוחבים אותה, גוררים אותה בלילה אל בית החולים לאחר שהיא לא רוצה, ומכריחים אותה. נשים שמנוצלות, מאהבות בלי שום זכויות. הומואים, יש כאן סיפור. על עורך עיתון הומוסקסואל, שמעבר לסוגיית ההתייחסות להומוסקסואליות
בנו איש קהיר לבין קצין צעיר שהוא המאהב שלו שהגיע מן הפריפריה. כלומר, בסופו של דבר, בית ספר על יחסים, כל מיני סוגים של יחסים, בין אדונים ומשרתים, בין אנשי ממשל לציבור עצמו, גברים, נשים, היחסים ביניהם הם מתוארים בפרוטרוט, בין המרכז לפריפריה, ומתוך הדפים באמת עולות המצוקות, כפי שציינת, התכנים הם מאוד קשים. התרגום הוא תרגום קולח ונגיש מאוד, אמר לזכותה של אוריה הורוביץ, המתרגמת בחסד, שתרגמה כבר ספרים אחרים בעבר, עבורנו גם את הזלזל של יוסף זידן, גם מצרי, והתכנים הם באמת תכנים קשים, חלק מהמצוקות החברתיות, אני חושבת שקהל ישראלי יוכל להזדהות, אפשר באמת לקרוא קטע מהספר, בדיוק בנקודה הזאת, בוסיינה, אחת הדמויות הצעירה ענייה שהתייתמה, והיא הגיבורה שציינת קודם שמוטרדת מינית לידי המעסיקים שלה, והיא מציינת בפני זקי בל דסוקי, ככה הגיבור המרכזי של הרומן, מין פלייבוי מזדקן, והשיר, והיא אומרת לו במרירות כך: אתה לא מבין כי המצב שלך מצוין. אילו היית צריך לחכות שעתיים בתחנת האוטובוס, לנסוע ב3 קווים ולהתבזות כל יום רק כדי להגיע הביתה, אילו הבית שלך היה מתמוטט, הממשלה הייתה מפקירה אותך והיית נאלץ לגור עם המשפחה שלך באוהל ברחוב, אילו הקצין היה מקלל ומכה אותך רק בגלל שאתה נוסע במיניבוס בלילה, אילו היית צריך להסתובב כל היום בין החנויות כדי לחפש לך עבודה ולא היית מוצא, אילו היית גבר חסון ומשכיל, אבל בכיס שלך הייתה רק לירה אחת, ולפעמים גם זה לא, היית מסוגל להבין למה אנחנו שונאים את מצרים. באמת קטע שמדבר בעד עצמו ומקפל בתוכו את כל הנושאים שמצוינים ברומן. כי מעבר להיותו מסמך פוליטי נוקב, הוא באמת מסמך חברתי מאוד קשה. בדיון אמנם, על איזה ספר מדובר בפרוזה, אבל חומרים הם חומרי המציאות, והוא אפשר לומר ממש מסמך תיעודי. ויש כאן באמת, מעבר לעניין הפוליטי, וקשה להעריך, תראי, אומרים שהספר הזה ממש היה חלק מהמהפכה, זאת אומרת, קראו אותו המונים, כיכר תחריר שיצאו אליה המונים, אנחנו לא יכולים, אין לנו שום כלים לדעת בדיוק עד כמה ספר הוא חלק מהמהפכה או לא, אבל אין ספק שהוא היה חלק, זאת אומרת, הוא יצא בזמן נכון, הצליחו לקרוא אותו רבים, הוא היה חלק מהמהפכה, לא משנה כמה. אבל באמת יש כאן גם מסמך אנושי, זאת אומרת, זה חלק מהיופי שלו, זאת אומרת, מעבר לעניין החשיבות הפוליטית שלו, יש למשל את טהה, בנו של השוער, שמאוד רוצה דמות מדהימה ואנושית, שבסופו של יום, למרות שהוא רוצה להיות, הוא הופך לג'יהאדיסט, שלכאורה אותנו זה אמור... זה סיפור מדהים הסיפור שלו, סיפור של צעיר, מוכשר ביותר, רק מה, נולד לאבא הלא נכון. לשוער של הבניין. נולד לשוער הבניין, נולד למעמד הלא נכון. הוא מצטיין בלימודיו, הוא מגיע לרגע המכריע, לראיון המכריע באקדמיה לשוטרים, ומכשילים אותו בסופו של דבר, והוא לא זוכה להתקבל רק בגלל מעמדו החברתי, והצורה שבה אסואני מתאר איך הוא מתגלגל באמת בייאושו לזרועות ההלכה או לזרועות האסלאם, והופך בסופו של דבר לג'יהאדיסט בלי כל כוונה מראש, כלומר רק באמת כי הוא נולד בצד הלא נכון של המתרס. ובאיזשהו אופן אנחנו מזדהים איתו אנשית, זאת אומרת זה מפתיע, כי לכאורה היינו צריכים להגיד אוי ג'יהאדיסט, אבל אני חושבת שזה גדולתו של הספר, וזה מה שאולי כל אלה שמקטרגים על תרגומו לעברית מפספסים בסופו של יום, כי חוץ מחשיפת שחיתויות ועניין פוליטי, אנחנו מקבלים כאן סיפור שאומר בסופו של דבר, בשפה הכי פשוטה, וואלה, כולם בני אדם ואנשים. זאת אומרת, זה מה שאנחנו מקבלים מהספר, כמו כל ספרות טובה. האנושיות, לכי מצ'כוב עד לכל ספר אחר. אנשים, אנושיות, יוצאת מאוד חזק מהספר הזה. אז בית יעקוביאן, אללה אל-אסואני, אני רוצה להודות לך מאוד, תמי, את העורכת של הספר, של המהדורה העברית. תודה רבה על השיחה ועל זה שסוף סוף אנחנו יכולים לקרוא את הספר החשוב הזה. תודה. תודה לך. אז בית יעקוביאן.